שלום לכולם, איזה כיף שבאנו. אנחנו בשרשרת הים של חרוזי סיפור 55. אה, ואני ממש ממש שמחה לארח פה את עדי אלעזרי. אני עוד מכירה אותה לנצמן, מגיל 14 אנחנו מכירות. שתי מילים עליי, אה, כי אני רק מתחילה את השרשרת הזו, אז, אז אני מיקי פורט, אה, בת 51 מתל אביב. לפני 37 שנה עשיתי היסטוריה, והייתי הבת הראשונה בקציני ים בעכו. עדי הגיעה שני מחזורים אחריי. עדי, ספרי לנו כמה מילים עלייך. קרה, איזה כיף להיות פה. תודה שהזמנת. תודה אמ, שבאת. אז כן, אז כמו שאת אמרת, כמה מילים, אז באתי אחרייך. עדי אלעזרי, קצינת הים הראשונה במדינת ישראל, בוגרת בית ספר לרבי חובלים. הייתי קצינה על אוניות מסע ואוניות נוסעים, הראשונה בישראל. הגעתי אחרייך לקציני ים עכו, כשבעצם היינו 16 בנות ו-450 בנים, אני הייתי בט', את היית בי"א, בכלל בי"ב היו רק בנים, מחזור המלכים האחרון, ומבחינתי את סללת את הדרך, התחלת את הדרך, נתת את האפשרות לבנות להיכנס בכלל לעולם הים, לעולם הספנות. אני בכלל לא ידעתי שאין כזה דבר, מבחינתי זה היה, מבחינתי כאילו בנות מפליגות, אף אחד לא אמר לי שאני הולכת לעשות איזה היסטוריה, אמ, ואז התחלתי לגלות מה קורה תוך כדי תנועה. זאת אומרת, כשהייתי בפנימייה הבנתי שזה לא מובן מאליו שיש בנות בתחום הימי, שיש בכלל בנות שנמצאות בפנימייה צבאית, שזה רק עכשיו התחיל, וכמו כל חלוצה באיזושהי דרך של ראשונית, הבנתי שזה קשה, מאתגר, אבל כזה כל הזמן התנגן לי השיר בראש, זה anything you can do, I can do better. וכל פעם שהבנים באו ואמרו, זה אנחנו, אז אמרתי, על מה אתם מדברים? זה אנחנו. ואז בעצם נכנסתי לאיזשהו שרשרת כזאת של להוכיח ולהראות. עכשיו אני יכולה לומר שהשרשרת הזאת לא הייתה מצליחה לולא הים היה זורם לי בעורקים, כי הגעתי לקציני עכו בעקבות הפרסומת של הוטל קליפורניה, של קציני עכו עם הוטל קליפורניה מתנגן, you can check anytime you like but you can never leave, welcome to the hotel קליפורניה, ים, כחול, שמש, ים של חתיכים, היה מאוד מעניין לבוא לשם, ו... ותוך כדי תנועה גיליתי שזה חלוציות, ומשם המשכתי. כשאני הייתי בי"ג ניסיתי להתקבל לקורס חובלים, ואז מפקד לי חיל... רגע שנייה, אני רוצה לעצור אותך שנייה לפני, כי זה הזמן להגיד שאני אמנם במחזור שלי סיימנו 6 בנות, ואצלכם אני לא יודעת כמה סיימתם, אבל כבר היינו יותר בנות בבית ספר, והיום יש 46% מבית ספר זה בנות. אז קציני ים עשה מהפכה מטורפת ב-37 שנים האחרונות. זה לא רק קציני ים, זה בכלל, מבחינת העולם, נשים, גם כשאני הייתי בתור קצינה על אוניות סוחר, זאת אומרת, זה ההמשכיות. כשאני פניתי למפקד חיל הים בי"ג ורציתי קורס חובלים, אז אמרו לי, אין מקום לנשים. אנחנו לא ערוכים מבחינת ה-facilities, אין לנו אמצעים. אז עמי אלון אמר, אין קורס חובלים בין בנות, את בוגרת קציני ים עכו, אז המקסימום שאת יכולה להיות זה ימאית גוררת. וגם חסכו לה את הקורס לחיל הים, ופשוט עשיתי, איך זה נקרא, טירונות מקוצרת 3 שבועות, וישר שלחו אותי לבסיס אילת להיות ימאית גוררת. לפחות עשיתי תפקיד קרבי, זה הכי קרבי שהיה אז לנשים, להיות על הגוררות, כלי עזר, לכלי שיט המלחמתיים, לקבל רמה א' פלוס, לקבל מה שנקרא משכורת, ו...
כשאני הייתי בחופשת שחרור שלי, אז אליס מילר עתרה לבג"ץ עם קורס טייס, ושם מה שנקרא זה היסטוריה. אני כבר אמרתי, אני כבר אהיה קצינה באזרחות, אני לא מתכוונת להתחיל את זה בחיל הים. לא ידעתי שגם באזרחות אין נשים, כי אנחנו מדברות על, לא אמרתי, אני בת 49. שנתיים מתחתיי. נכון, נכון, 49 וחצי, את מהקטנים בשכבה, 49 וחצי, כן, ובעצם לא היה, היינו 3% נשים בכל העולם, והתחלתי, אפרופו שרשרת ים, אז שתינו מהשרשרת ים של הנשים פורצות דרך בתחום הימי, אלה שהפעילו את הגלגלים, ואני יכולה להגיד שהיום, חוץ מזה שבקציני המאקו זה 50%, אז בחיל הים 25% מקורס חובלים זה נשים, ו... ובעולם יש אפילו אוניות על טהרת הנשים, מהדירוגים, מהימאים הכי מלאכיות, אלה שמנקות את הסיפון, עד לקצונה הבכירה, שזה מאוד מאוד מרגש. תכלס בעולם היום אנחנו עומדים על כמעט 25% נשים, שזה יפה מאוד, התפתחות מדהימה ב50 שנה. וואו, איזה דרך, זה דרך איזה כאילו, דרך, כאילו איזה אנחנו דרך. מדברות ואנחנו צעירות וכאילו תראי, כאילו על מה אתם מדברים ועשינו היסטוריה בתור ילדות. לגמרי, לגמרי. אני תמיד צוחקת על זה, עדי, שאת ההיסטוריה שלי עשיתי בגיל 13, ומאז כל החיים שלי הם בירידה. אבל, אבל זה לא באמת נכון, כי הפרסומת הזאת, אגב, שדיברת עליה, אמרה, תוכל להיות רב חובל בכל מקצוע שתבחר, ואני באמת חושבת שזה מה שהבית ספר עשה לנו, או נבחרים לבית ספר הזה ילדים, שיש להם פוטנציאל באמת להיות רב חובל בכל מקצוע שהם יבחרו. נכון, ועדי, מעבר לזה שהגעת במחזור השלישי של הבנות בקציני ים, גם אחרי באמת זה שהלכת לצי סוחר והיית פורצת דרך במקום שלך, אה, ספרי לנו עד לאן הגעת, מה זה פורצת דרך, מה עשית שם צי המסחרי? אני יודעת שהיית על האונייה הכי גדולה בעולם, אבל הם לא יודעים, אז בואי תספרי לנו קצת. אוקיי. אז זה הולך ככה, התחלנו בקציני ים בעכו, גיל 14, פורצות דרך, מעט בנות, ממש בנות, עם רצון, נחישות, התמדה, כוח להצליח ולעשות, וכמו שאמרתי, אם הים לא זורם בעורקים אז זה לא עובד, אבל בן אדם שהים הוא חלק ממנו, הוא אוויר לנשימה, זה גם ממשיך. ואצלי זה באמת המשיך לחיל הים, והמשכתי בתור ימאית, וכשהשתחררתי מהצבא כל מה שרציתי זה להיות קצינה בצי סוחר. לא ידעתי שאני הולכת לחצות עכשיו אוקיינוסים על גבי אוניית מסע של 250 מטר עם 20 ימאים, שהגיל הממוצע שלהם היה 49, כי כאילו הם כולם היו 50 ואני הייתי אז בת 20, אז הורדתי את זה בשנה ל-49, ואז הם היו נראים לי ממש ממש חטיארים, שתכלס אני מרגישה בת 16, חוץ מהשערות הלבנות אין שום קשר ביני לבין הגיל הזה. אז הפלגתי מסביב לעולם 3.5 חודשים על קווים של אירופה, ארצות הברית, המזרח הרחוק ובחזרה. לא הבנתי את what all the fuss, כאילו על מה העניין. ורק כשאני הגעתי למצב שאני חוצה אוקיינוס, 17 יום ים, הפלגה, מלוס אנג'לס בחוף המערבי של ארצות הברית עד למזרח הרחוק עד לסין, ושם אני מוצאת את עצמי מתנדנדת 17 יום, רק ים, וכל האונייה זה גברים, ומסתובבת איזה אישה, חיילת משוחררת בת 21, עם סרבל על הסיפון. טוב, אני מרגישה כזה את ההתרגשות, זאת אומרת, זה היה לא פשוט. אני בכלל לא ידעתי מה אני עושה. אני בכלל לא חשבתי שזה משהו חריג. אני ראיתי ים, כמו שיש כזה ברקע פה לרחל, אז אני ראיתי ים, open space, כאילו הכל כזה רחב, אופקים, ואיזה כיף, אני הולכת להרוויח הרבה הרבה כסף ולראות עולם.
חיילת משוחררת, זה הולך להיות כיף. לא חשבתי מה זה אומר, לאט לאט גם הבנתי מה זה אומר, זה היה מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. אמ, המזל היה אז שלאורך הדרך היו כל מיני אנשים שהאמינו שזה אפשרי, ודרבנו ועזרו ורצו שזה יצליח. זה לא פשוט כשהרוב הם נגד, להיות פורץ הדרך זה לא פשוט. אני יכולה לספר שאחרי 3.5 שנים בצי הסוחר הישראלי הבנתי שמיציתי את הלהיות חלוצה פה בישראל, זה מאוד מאוד קשה ומאתגר, וזה לא עושה לי את זה יותר, ופזלתי מעבר לאופק, אל הים הגדול, אל האוניות נוסעים, אל קפטן סטובינג, אל לאב בוט, אל המדים הלבנים, לעלות טיפה, לצאת מהגריד, לעבוד עם בני לאומים שונים, עם 65 בני לאומים שונים, להתברג, לעשות דברים אחרים, וגם צברתי מספיק סיטם, אז גם עליתי בדרגות. זאת אומרת, כשאני עזבתי את צי הסוחר הישראלי, כבר הייתי קצינה שנייה. קצת בשביל לסבר את האוזן, להסביר, אנחנו מתחילים כולנו קדטים, מתלמדים, צוערים, סטאג'רים, שמגיעים מקציני המאקו מבית ספר ימי, ויש לנו את כל הידע המקצועי, התיאורטי, ואז בעצם עולים לים וצוברים את הידע המעשי, ואז יש קצין שלישי, קצין שני, קצין ראשון רב חובל. אז כשאני עזבתי עצים, אז עזבתי בדרגה של קצין שני, שזה הדרגה המינימלית, הכי נמוכה שאפשר להתקבל לאוניות נוסעים. אז ידעתי שכבר יש לי משהו ביד שיכול לעזור לי. ובגיל 24 עם מזוודה, 35 קילו, וכרטיס טיסה one way ticket לארצות הברית למיימי, לקחתי את עצמי והחלטתי שאני הולכת לכבוש את העולם, ואני הולכת להיות קצינה על אוניות נוסעים, no matter what. אני זוכרת את אח שלי שואל אותי במטבח, את יודעת איפה את הולכת להיות, מה את הולכת לעשות, את הולכת לישון? אמרתי לו, לא, אבל אני יודעת שאני אז, עדי לנדסמן, הולכת להיות קצינת ים על אוניית נוסעים, זה הכל, כאילו, אתה יודע, וזה עם סימן קריאה כזה, עם נקודה בסוף ברורה, אדומה כזאת גדולה, זה מה שאני הולכת לעשות. ואחד הדברים האני מאמין שלי כאישה, ובכלל, כבת אדם, זה שכל דבר שאנחנו רוצים, אם אנחנו ממש ממש רוצים את זה, ואם אנחנו מאמינים בעצמנו, אנחנו יכולים להגשים. anything is possible, הכל. ואז כל היקום קם ונחלץ לעזרתך. וזה מה שקרה. מצאתי את עצמי עם רכב סחור, עוברת ממרינה למרינה, מחפשת את הדרך, איך להגיע לאוניות נוסעים הגדולות האלה. ואז איזה יום אחד, איזה זוג בחורים ראו אותי בצד הדרך עם מפה. והם שאלו אותי, are you lost? אז אמרתי, אני איבדתי את הדרך, מה פתאום? לא, אני מחפשת, ואז הם הזמינו אותי לארוחת צהריים, והתחלתי לספר להם, אני, עדי לנדסמן, הקצינת ים היחידה במדינת ישראל, אני באתי לפה, ואני רוצה להגיע לאוניות נוסעים, ואז התברר שאחד מהם, שבכם אני לא אשכח את השם שלו, קוראים לו מרלין. עכשיו אם תחפשו בגוגל, אז תראו מה זה, מרלין זה דג מאוד מאוד יפה ועוצמתי שם באוקיינוסים. ואז הוא אמר, אני מכיר את רוז, ורוז היא הייתה אשת משאבי אנוש בחברת רנסנס קרוזס. אני מכיר את, ואנחנו מדברים על עידן לפני הטלפונים, כן? לפני שאנחנו מחוברים בניידים. שהאינטרנט זה היה בקופי שופ, ואם לא קופי שופ בתשלום, אז בספריות בחינם, כזה, כאילו תקשורת אחרת, לא יאמן, כאילו היום כל דבר, יש לך את זה פה בלחיצת כן, כפתור. ברור. עכשיו היית צריכה לטרוח, לעשות מאמצים, להראות כנות ליקום שאת רוצה את זה. עכשיו כשהיקום שאת מראה לו שאת רוצה משהו, הוא פותח לך את הכל. גם היום, כן? הוא פותח את הכל. וזהו, והגעתי לרעיון עבודה, ומרעיון עבודה, בעצם ביום שהייתי חודשיים בארצות הברית עם המזוודה של ה-35 קילו, הייתי על מטוס, בדרך לאוניית נוסעים הראשונה שלי, באוקיינוס הפסיפיק, באמצע האוקיינוס הפסיפיק, בקבוצת איים של טאיטי, בורה בורה, מוריה, והלכתי להיות קצינת ים על אוניות נוסעים.
ואז כזה אני אקח קצת fast forward, הכרתי כל מיני אנשים וכן הלאה, אני יכולה לספר ששנה אחרי זה, ליתר דיוק 11 חודשים אחרי זה, הייתי קצינה ראשונה על האוניית נוסעים הכי גדולה בעולם, של שנת 2000, אתם יכולים לעשות גוגלית, Voyager of the Sea, עם 5,000 איש, 1,200 אנשי צוות, ואני הייתי מספר 9 באונייה, היחידה במדינת ישראל, כן? כאילו תחשבו שישראל עוד מאחורה בכל התחום של ספנות וים ונשים. וואו, זה מסתיר אותי לספר על זה, כאילו אני רואה אותך מדברת מולי כאילו בצג, ואני אומרת, יאללה, איך התחלנו? אני זוכרת אותך, אני הייתי אז בת 13 ו8 חודשים, הגעתי לבחינות לקציני עכו, ופגשתי אותך אני, ועליתי עם שירלי אני, ממ- להשתתף. אני ממש זוכרת את היום הראשון שנפגשנו. אני ושירלי השתזפנו בחופש הגדול על הגג. עדי הגיעה לבחינות לקציני ים, ואנחנו צעקנו לה מהגג, היי, עוד בת, בואי, תעלי, נכון? לגמרי, לגמרי, ככה הכרנו. אז זה כן, את יודעת, עשינו דרך מאז, מטורפת, כל אחת בדרך שלה. אני מכירה את הסיפור שלך, שמעתי אותו בכל כך הרבה אופנים, וזה תמיד מרגש לשמוע אותו שוב ושוב, וכל פעם כשאת מספרת את מוסיפה עוד נדבך ועוד נדבך, וזה מהמם, עדי, כאילו, עשית דרך מטורפת. אני זוכרת את השנים שירדת מהים, הגעת לתל אביב, ואז הייתה את ההתלבטות לחזור לים, לא לחזור לים, גרת באיזה דירה פצפונת בבן יהודה עם אוטו מאוד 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 גדול. נכון? היה לך אוטו כזה ישן, כזה אספנות כזה, עם דשבורד ענק מקדימה ודשבורד ענק מאחורה, בא לי, ו- אני משתפת. והחלטת לרדת מהים. את רוצה לספר לנו למה? בסופו של דבר, אז זהו, לרדת מהים היה קצת אחרי, זאת אומרת, אחרי האוניית נוסעים הלכתי והמשכתי, והגעתי עד לבית ספר לרבי חובלים, ושם גם כן הייתי היחידה, אישה אחת עם 26 גברים מכל העולם. למדתי בוורסש מריטיים סנטר. עכשיו למה למדתי באנגליה? כי בישראל לא היה אופציה שאני אלך ללמוד בבית ספר לרבי חובלים, כי זה היה כל מיני עניינים של חברות ספנות וצים ואחים עופר. אז אמרתי, אוקיי, אני הולכת ללמוד ולקבל את התעודה הכי טובה בעולם, אם כבר, אז האנגלים שייסדו את כל הנושא הימי מבחינת מבחינת התיאוריה, מבחינת המלל, מבחינת כל הדברים, אימו. אז הלכתי ללמוד באנגליה, סיימתי בית ספר לרבי חובלים, ובעודי מסיימת את בית ספר לרבי חובלים, ועוברת במכה ראשונה, היינו שניים שעברנו במכה ראשונה את הבחינות, זה איזה בחור שהתחתן עם יהודייה, ואני, היה לו גם כן איזשהו סיפור, וכל השאר נכשלו, ואני זוכרת שכשעברתי את כל הבחינות ואת כל הדרך, אמרתי, רגע, מה, אני הולכת לסיים את חיי בים? כי להיות אישה לבד בנחר, לא ראיתי את עצמי מתחתנת עם גוי, ראיתי את עצמי, אני מאוד מחוברת לישראל, למדינה שלי, ללאום שלי, ושם כבר הבנתי שהאם אני הולכת להיות רב חובל הראשונה במדינת ישראל לעשות היסטוריה וזהו, או שאני הולכת להקים בית במדינת ישראל, משפחה, ילדים, מה, מה מול מה? וכשחזרתי לארץ וגרתי בתל אביב, הכרתי את מי שהיום הוא הבן זוג שלי ב20 שנה האחרונות, ונפגשנו, שהוא גם, אגב, בוגר קציני ים, שנתיים מתחתייך. שנה מתחתיי, שנה מתחתייך. שנה מתחתיי, נכון, ואז בעצם כשפגשתי את חי, כשפגשתי את חי כבר היה לי כרטיס טיסה לעוד חוזה בחו"ל, בפרינסס קרוזס על ה-P&O, גרנד פרינסס, P&O גרנד פרינסס, ואמרתי אוקיי, חזרתי לחוזה, ואז הבנתי באמצע חוזה שאני מעדיפה כבר חי היי. ואני, כן, כן, אני מעדיפה לחיות ולהקים משפחה ולהתחיל מאפס, וזה בעצם מה שעשיתי. חזרתי לארץ, עבדתי אפילו בתור מארחת במסעדה, התגלגלתי, אחרי זה עבדתי בבנק,
בעצם נטשתי את כל מה שעשיתי בעולם הימי, אה, לטובת האהבה, לטובת ההמשכיות, לטובת השורשים, לטובת זה אוקיי, אז אני החלוצה וסיימתי בית ספר לרבי חובלים רק כזה, לסגור לכם את זה, אני סיימתי בית ספר לרבי חובלים בשנת 2002, 15 שנה אחריי, 15 שנה אחריי, בשנת 2017, סיימו במדינת ישראל שתי נשים, ו20 שנה אחרי שאני סיימתי בית ספר לרבי חובלים, 20 שנה, בשנת 2022, עשתה היסטוריה בחורה בשם שני בן דוד, שצעירה ממני ב9 שנים, מקציני ים בעכו, והיא נהייתה הרב חובל הראשונה של מדינת ישראל. אני ויתרתי על להחזיק את הדגל, ובמקום זה הקמתי משפחה, 3 ילדים. איפה שאנחנו נמצאים פה עכשיו, מה שאתם רואים מאחוריי זה, יש לי זה השנה ה-16 בית חינוך למוזיקה ולהרכבים. חי, בנוסף לזה שהוא בוגר קציני ים בעכו, הוא מוזיקאי, אז אנחנו מתעסקים בחינוך ובמוזיקה, ומכיוון שהים, אתם זוכרים שאמרתי שהוא בעורקים שלי, אז אחד הדברים שעשיתי לטובת הילדים שלי, זה לפני 9 שנים, הבן הבכור שלי, שהיום הוא בי"ב, אז הוא היה בכיתה ג', הוא בא ואמר, אמא, בואי תספרי מה עשית שם בים. היה שיעור של הורה מעשיר, ויצרתי מצגת, והלכתי לכיתה, ולימדתי ילדים על ים ועל הפלגות, וראיתי מה זה עושה להם, והבנתי כשחזרתי מהשיעור של ההורה מהשיר שאני הולכת לכתוב ספר. ופאסט עשר פורוורד, שנים אחרי. 7 שנים אחרי הוצאתי אתם רואים את זה בטח הפוך, רואים בגלל טוב? לא, לא רואים טוב. טוב. אז 7 שנים אחרי, בשנת 22, עשיתי אדסטארט, הוצאתי את הספר הזה, לגלות את האופק, אנציקלופדיה ימית על עולם הספנות והים לילדים וילדות, שמדבר ומסביר מה יש מעבר לאופקים, שמדבר על נחישות, שמדבר על מסעות, שמדבר אפילו על שריפה באונייה שהייתה באונייה שלי בשנת 2001 שגיליתי, זאת אומרת, כשיצרתי את הספר גיליתי מלא מלא דברים נוספים. אחד הדברים שעשיתי בסוף של הספר, ויש פה מלא מלא תמונות מהעולם, שפעם שהייתי קצינה ורואים קצינה אחת עם מלא מלא קצינים. זאת אומרת, גם אז, אנחנו מדברים על שנת 2000, עדיין הייתי מהבודדות בים. מאוד מומלץ, אפשר לחפש את זה, גוגלית, לגלות את האופק, הוא נמכר במוזיאונים, הוא נמצא בספריות, אפילו בתל אביב אצלך, בכל הספריות רכשו את לי, תל אביב של אבא שלי. מבחינתי תל אביב זה שלך, כן? את התל אביבית מאז ומתמיד. לגמרי. אני גם מרגישה ככה, אגב. את יצרת את תל אביב. בואי, כאילו עלק, כן? אני לא יודעת, תראי את העלק עם האצבע האחת בצבע אחד. לא, זהו, זה עכשיו אני... רק... אז היום אני רק יד אחת. אז נניח מבחינתי זה שצובעים את הקמיצה בצבע אחד ואת כל השאר בצבע אחר, מבחינתי זה את הכנסת את הצצנה הזאת לתל אביב ולעולם. דברים משוגעים זה את לגמרי, את. אז זהו, אז מבחינתי זה החיבור, לקחתי את כל מה שאני אוהבת ואת כל מה שאני עושה, וישבתי וכתבתי, ומכיוון שזה מאוד מעניין אנשים על הים, אז אני יכולה לספר ששנה אחרי שהוצאתי את הספר בעברית, בעלים של חברת ספנות בינלאומית ביקש את הספר באנגלית, בשביל לתת את זה לחברות ספנות מסביב לעולם ולברוקרים, לפרסם אותו כמתנה של קריסמס, והספר תורגם לאנגלית ונמכר באנגלית, וכתוצאה מזה הספר, הסוכנת של הספר היום הוצאה לאור בשם שוקן, הם הסוכנים של הספר בעולם, אז הספר גם היה ביריד בינלאומי, הוא נמכר, זכויות יוצרים שלו נמכרו להוצאה לאור ביוון, באביב הקרוב, במאי הקרוב הוא יוצא ביוונית, לעוד כמה, איזה 3,000 אם יש ביוון, והולך, שיהיה ספר בקולי זה יהיה נחמד. מהמם. באמת, עדי, כאילו, את עושה, את יודעת, את הפריצת דרך כביכול התחלת קצת אחריי, ואולי אחרי זה, אחרי צבא, את באמת פורצת דרך. אני חושבת, אבל אולי לא אמרתי לך את זה מספיק בחיים, אבל את לא סתם בתוך החיים שלי כל החיים. בעליות וירידות אמנם, את יודעת, גם לנו יש גבול אחת מהשנייה, אבל את פורצת דרך, ואת באמת רב חובל בכל מקצוע שתבחרי, ואת יודעת את זה שאני מאוד מעריכה גם את הדרך שלך,
גם את החשיבה שלך, גם את ההתפתחות שעשית במהלך השנים, ואת גדלה לתוך מה שנהיית, עדי, אני קצת כאילו כמו אחות גדולה כזאת שלך כל השנים. הייתי שם באמת מהרגעים הכי, תחילת הרגעים האינטימיים שלנו ושלושה ילדים, ואני מעורבת במשפחה, וצילמתי אתכם המון, גם ובאמת, ליווית אותי גם, בכל קאנטרי מיוזיק גם ליווית אותי, היית צריך... וגם צילמתי, נכון, את הבית ספר למוזיקה שלך לא פעם. אני באמת מלווה את הדרך שלך כל החיים, אנחנו מלוות כבר אחת השנייה, אולי פעם היה איזשהו אישו להפרש גילאים בינינו, היום זה באמת לא היום נספר. היום זה לא נספר בכלל, שתינו זקנות, אבל צעירות בנפש. ובאמת, כאילו, את יודעת, גם הקטע של האנציקלופדיה, שהתחלת לדחוף את זה, ולדבר על זה, ולרוץ ממוזיאונים למוזיאונים, וכאילו, זה לא שעשית משהו, התיישבת רגל על רגל ואמרתי, אם אחר, אם אחר. באמת, את הולכת עם כל הלב, עם כל הנשמה, בכל פרויקט שאת לוקחת על עצמך, ואת יודעת, בתור ימאים, את יודעת, יש כמה משפטים שאומרים, תמיד שואלים אותי, שתית? אמרתי, זה לא משנה כמה שתיתי, זה משנה כמה השתנתי. סליחה לצופים, אבל ככה זה ימאים. יש לנו את זה בדיבור. אז גם, באמת, בתור ימאים, אנחנו סטגלטנים. נכון. אני אומרת, לא רק של לדבר, אלא גם על לעשות ונכון. ולפעול. ממש ככה. ובאמת, את יודעת, סערה בים, אני משילה את זה לסערות שיש לנו בחיים, ולפעמים פשוט צריך להוריד את הראש, והסערה תעבור. לגמרי. ואני 40 שנה מפליגה, מגיל 11, אני בת 51, כן, זה 40 שנה. לא נתקלתי מעולם ביום שהים נראה באותו דבר. זה או גלים חזקים, או רוח חזקה, או גם וגם, או רק ורק, ובאמת, כאילו, אתה חייב כל הזמן להתאים את עצמך. סליחה? עם כל הנפש שלנו, אנחנו כבני אדם זה ככה, זאת אומרת, הים זה מדמה אותנו לגמרי. ללא ספק. אז אה, וואי, אנחנו תכף מסיימות, זה לא יאומן שהזמן עובר כל כך מהר כשנהנים. אה, אני יכולה לסיים עם איזה משהו, כאילו, רגע, אני אסביר למה השקעתי, כשבחרתי להוציא את הספר לילדים, אז זה היה, האם אני הולכת להוציא את הספר הראשון שלי, האם הוא יהיה הסיפור חיים שלי, או האם הוא יהיה ספר לילדים. והחלטתי להשקיע בילדים, כי הם ספוג, ויש, אם את משקיעה עכשיו בחינוך, אז יגדל משהו טוב. את הסיפור שלי עוד ישמעו. ואחד הדברים שכתבתי על הסימניה שכל ילד וילדה מקבלים, אני אקריא לכם את זה, זה העולם הוא גדול והכל בו אפשרי. האמינו בעצמכם, ואם תרצו בכל לבבכם, תוכלו להגשים כל דבר שרק תחלמו עליו. וזה אני מאמין שלי. זאת אומרת, הכל מתחיל מהלב, מהבפנים, הנחישות, ההתמדה, להאמין בעצמך, ואני חושבת שהים עם 70% מהגוף שלנו זה מים, 70% מהעולם זה מים, והוא כל כך משמעותי וכל כך עוצמתי, וכמו שאת אמרת, אין יום שהוא מקביל ליום. כל יום זה משהו אחר, גם אנחנו כל יום זה משהו אחר, החוכמה היא להשתנות ולנוע ולזוז. גם את השתנית לאורך השנים שאנחנו מכירות, וגדלת וצמחת, והיום את מאמנת אנשים, ואיפה הימים שאמרתי לך, תעזבי כבר את המחשב עם וואלה, ונתקי. אני זוכרת שבאתי לנתק לך את הטלפון עם הסמנכ"ל של וואלה, כן? כאילו כזה, אז לא, אני ממש זוכרת, כן, כי ליווינו, באמת אנחנו מלוות יור, את קולטת שזה עוד שנייה נגמר? שעות כן, יכולנו לדבר פה. שעות יכולנו לדבר, אבל כן, אנחנו בתוך מסגרת של זמנים. אז אולי אני אנצל את החצי דקה האחרונה. שוב, א', להגיד לך, עדי, המון המון תודה שהגעת ושאפשרת לי לראיין אותך. אנחנו מדברות לא מעט, את יודעת, אולי לא בתקופה האחרונה, אבל זה גם, שוב, ירידות ועליות. יש תקופות שכל יום, יש תקופות שכמה חודשים אנחנו לא מדברות, אבל באמת, כאילו, גדלת להיות ילדה מהממת, ילדה בת 49. אני אוהבת אותך בכל ליבי, ומאחלת לך המון המון בהצלחה בכל דבר שרק תעשי. אני משחררת אותך מפה לחרוז הבא שתבחרי.
קחי את זה ותעופי על החיים שלך, עדי, אני אוהבת אותך.